תקשיבו, זה ממש לא נראה טוב. איפה ההורים שלו? הם אמורים לחזור ממש כל רגע. טוב. אז תמסרו לו שירגיש טוב, וברגע שהוא מבריא, שידבר איתי. לתת לו מהדם שלי. אני מבקשת שלא תנסו לעצור אותי. דקל, בבקשה, תוציא אותה מפנות. קלאר. כאילו ישנתי שנה. כמעט. ישנת 24 שעות. אתה זוכר משהו, מה שקרה לך? אני זוכר שיפתח קיבל מכה ושרצתי להזיק עזרה, אבל חוץ מזה לא ממש. אתה כנראה חטפת איזו שפעת, היה לך חום ממש גבוה. זה מוזר, בכלל לא הרגשתי את זה הולך לבוא. אני רוצה שנתקשר ליפתח, אני רוצה לראות שבסדר, אולי נחבר כי אותו. רגע, דקל, שנייה, לא אכלת משהו 24 שעות, אתה לא רומת מרעב? אני אלך להכין לכם משהו לאכול.